פעם דיברו על זה שהח"כים מחפשים גימיקים עבור הרשתות החברתיות, שהם רודפים אחרי לייקים. עכשיו מגיע עידן חדש. האפליקציות שמאפשרות שידור חי משנות עוד יותר את יחסי הפוליטיקה והתקשורת. שאגב, נורא מציקות בפייסבוק זה מטריד באופן כללי ובאופן פרטי, כשמדובר על 120 ערוצים חיים חדשים. כל אחד הוא ערוץ טלוויזיה מהלך. שלום לשלי יחימוביץ', נשיאת הפייסבוק באולפננו בתל אביב, כך לפחות כינה אותך יו"ר המפלגה שלך. כן, שלום כאן. כן, מכובד. שלום כאן באולפן לצוריאל שרון, אחד מאנשי הקמפיין של נתניהו בבחירות האחרונות. נתניהו היום בצהריים הודיע על ראיון בשידור חי לגולשים, בנט עושה את זה קצת יותר מוקדם השבוע. בואו קודם כל נראה על מה מדובר. אמר לוי שואל, מה אני עושה בחופש הגדול? איתמר. איזה חופש. שואלים אותי, מה אני מעדיף? סיינפלד או חברים? נעמי, את מבקשת שאני אמסור את החיזוקים שלך לרעייתי שרה. אני אמסור לה את זה באהבה גדולה. עד הרזי שואל אותי כמה מתמטיקה עשיתי. עשיתי 5 יחידות. חיים שואל אותי נפתלי או טל פרידמן, אז כמובן טל פרידמן. גבי ישי אומר שאני חתיך, אני חלוק עליך. אבל תמשיך להגיד את זה. הוא יודע את העבודה, אבל זה פורמט שמצריך גם, את יודעת, איזה קוד ושפה כזו שלא מתאימה בטוח לכולם. שלי, מה זה בדיוק? זה ראיון? היית עיתונאית, את פוליטיקאית. טוב, ראיון זה בטח לא. זה הצהרה לאומה, מחויכת, וזה פשוט לגיטימי. אני לא מתרגשת מכל הדברים האלה, כיוון שנוצרים כל הזמן כלי תקשורת חדשים. הרי בעבר גם לא הייתה טלוויזיה ולא היה רדיו, היו רק עיתונים מודפסים, וכל הזמן יש עוד ועוד אמצעי תקשורת, והדרך לדעת לנהל אותם אל מול פני המסרים שיש לך כשליח ציבור להגיד, עדיף שהיא תהיה טובה ככל היותר, כדי שתוכל למקסם את כוח ההשפעה שלך. זה נורא פשוט, אין כאן איזה משהו מיסטי. לא, אבל תסכימי איתי שזה בדיבור ישיר מאוד. זאת אומרת, אין כאן שום גורם מתווך. אם פעם היית צריכה להרים טלפון או לשלוח, אם אנחנו חוזרים הרבה אחורה, או לשלוח איזשהו מסר שלך, כאן זה הופך להיות הרבה יותר ישיר. זו חד משמעית. אין אף אחד שמקשה עלייך בשאלות שלא נוח לך שישאלו אותך. זה די פשוט. לכאורה, כן. זה נכון, לכאורה אני כותבת, מעלה פוסט בפייסבוק ומנמקת את עמדתי, ואני חייבת לומר בסוגריים, אבל זה מאוד חשוב, שלעיתים מאוד קרובות דווקא המדיום הזה, שכאילו נחשב שטחי, הוא הרבה הרבה יותר מעמיק. כי אם לוקחים כותרת מהדברים שאמרתי, ואני רואה כותרת מתנוססת בפרינט, זה תמיד יהיה הדבר היותר סנסציוני, ודווקא בפייסבוק אני יכולה לשטוח משנה סדורה, מנומקת, לפעמים של עניינים מאוד מורכבים, כלכליים, העניין הזה של, קודם כל, אני חושבת שפוליטיקאי, שליח ציבור, מחויב להיות בכל המדיום, אסור לו לברוח מהתקשורת, הוא חייב לענות על שאלות קשות, אין דבר כזה לדבר סולו אל המצלמה ולא מדי פעם לעמוד מול שאלות של עיתונאים. גם יש לי הערכה גדולה למקצוע העיתונות, כמו שאתם יודעים. אבל ההגדה הזאת, שכאילו כשפוליטיקאים הם ברשתות החברתיות, הם מנותקים מהעם, היא פשוט לא נכונה, כי שם אתה מקבל את הכל בפנים, בלי עקבות, ואם פעם היו מספרים על נבחרי ציבור שהם מנותקים ולא יודעים מה קורה, כי הסביבה שלהם מספרת להם רק דברים טובים, הסיפור הזה כבר לא קיים, כי אתם רואים את כל מה שחושבים עליכם, לרבות השיח התת-הכרתי הכי אפל שיש, מופנה, ובמידה רבה יש בזה גם משהו טוב, כי חייבים להתעמת עם זה. עד כמה, צוריאל, אתה אחראי בין היתר לקמפיין ה-SMS'ים ביום הבחירות, מה שנקרא הערבים נוהרים של נתניהו. זה מסלול עוקף תקשורת, זה משהו שעבר מתחת לרדאר של האולפנים. הם יוצרים פה פשוט ערוץ עם רייטינג. אגב, שני הרעיונות ששידרנו, בנט נתניהו, כל אחד הביא בערך 100,000 צפיות. זה כבר רייטינג. נכון, בנט עקף במקצת את נתניהו בהקשר הזה. שלי מדברת פה, ונכון, בסך הכל הפלטפורמות הם כל ההבדל. התוכן הוא שם המשחק. בגלל זה גם היא מצליחה מאוד, כי התכנים שהיא מעלה והשפה המיתוגית שהיא יצרה לעצמה. היי זאת שלי. היי זאת שלי, וראינו את זה עם השפה העיצובית של בנט, הכוכביות של בנט. זה דברים שזה, אצל רובי ריבלין ראינו את זה עם בוקר טוב מירושלים, ובעצם הוא לקח את כל שנות ה-80 והעביר אותם לדיגיטל של 2016.
אז הפלטפורמות משתנות, אבל בסופו של דבר מה שמשחק זה התוכן בפוליטיקאים שיודעים לעשות שימוש טוב בהקשר הזה. אגב, בעניין הזה נתניהו, הדבר הזה מצריך ממנו מאמץ לא קטן. כי זה לא טבעי לו, הוא לא בנט לצורך העניין שהגגים יוצאים לו בקלות והוא יוצא מאוד לא מעוניו. זה גם, בכל זאת יש פער בין דורי בין השניים האלה, גם המרכיבים האישיותיים שלהם מאוד מאוד שונים, ונתניהו עושה עבודה מאוד מאוד יפה במגרש הזה באופן יחסי. וזה די מעניין לראות את זה. שניכם קצת, נראה לי שעושים קצת אידיאליזציה של כל זה. בתוכן, רצינות, קשר ישיר לגולש, זה מביא עוד יותר ידידות, עוד יותר פופוליזם, יותר תמונות ילדים, נכדים, חלות לשבת, לא שאני מתנגדת לילדים, נכדים וחלות לשבת, אבל זה יותר מגרף, גורפי לייקים, לא שלי? לא אצלי, אצלי, לא, ברצינות, אני, כל פוסט שאני מעלה בפייסבוק הוא באמת משנה סדורה ומנומקת, ואני משקיעה בו בדרך כלל הרבה הרבה מאוד מחשבה, ואני באמת חושבת איך להיות קומוניקטיבית, איך להיות מעניינת, איך להעביר בצורה אטרקטיבית מסר שלפעמים הוא מורכב ושנוי במחלוקת, וכבר אמרתי את זה קודם, אני אגיד שוב, לפעמים זה הרבה הרבה יותר מעמיק מאשר כל כותרת אחרת. ועוד דבר אחר, התקשורת המיינסטרים היא ברובה נתונה בשליטה כלשהי, או שליטה של בעלי היון, או שליטה של המערכת הפוליטית. ואדם כמוני, שאין לו עיתון שלוקח אותו, מטפח אותו ומחבק אותו, ואין לי כלי תקשורת כזה. גם צוקרברג זה לא ניטרליות מוחלטת. כן, אבל הוא לא מתערב לי בתכנים ולא מחליט. את משלמת אגב על ניו מדיה, כי יש חקים ש... מקדמים, זה לגיטימי לגמרי, אבל את מקדמת את העמוד בעצם. האם הולך לשם, אני אחדד את השאלה ברשותך, האם הולך לשם חלק מתקציב הקשר עם הבוחר שלך? פעם בכמה זמן אנחנו משלמים מס לאדון השליט כדי להראות, ולכל היותר זה 30 שקלים לפוסט אחד פעם בכמה זמן כדי להראות שאנחנו משתפים פעולה עם הדבר הזה. ופעם היה תקציב מאוד נרחב למעטפות, בולים ודואר. אגב, הרבה יותר גדול, מדובר באמת בפרוטות, זה המדיה הכי זולה, טוויטר בטח בחינם, פייסבוק, עלות המינימום שבמינימום, הניוזלטר, העיתון סוף שבוע שאני שולחת ל-90,000 איש, הוא חינמי לחלוטין. זה הרבה יותר זול מבחינת העלות מהקשר לבוחר מאשר התקשורת של פעם עם לשלוח 70,000 מכתבים עם מעטפות ובולים. לכן מבחינת העלות זה בוודאי נמוך מאוד, וזה גם במידה רבה מאפשר לאנשים כמוני שהם הרבה פעמים מרגיזים את המערכת וקוראים תיגר על המערכת, לא לעשות חשבון ולהשתמש בבמה ששום עיתון מיינסטרים לא היה נותן לי, כי זה לא נוח למפרסמים, כי זה לא נוח לכל מיני אנשים אחרים. ועוד הערה אחת, המון פעמים שומעים פוליטיקאים אומרים על פוליטיקאים אחרים במין בוז כזה, פוסט בפייסבוק, ודרך כלל מי שאומר את זה בביקורתיות זה אנשים שמעלים המון פוסטים בפייסבוק, רק פשוט הם לא מצליחים לייצר... את רומזת ליו"ר המפלגה שלך, כרגע זה בסדר. לא, באמת, לאו דווקא, אני רק אומרת שהמון פעמים שומעים את השם הזה ניתז בבוז, פוסט בפייסבוק, מאנשים שמעלים המון המון פוסטים שמדברים את עצמם לדעת בפייסבוק, אבל לא מבינים את השפה, ולכן יש אינפלציה בפוסטים, אבל אין להם משמעות ואין להם תוכן, ולכן אנשים באמת רוצים לשמוע דבר של ממש, ולא, בטח לא מפוליטיקאים, לא רוצים לשמוע קשקושים. אוקיי, תודה רבה. נראה מה יהיה הגימיק בבחירות הבאות, צוריאל. נכון, שוב, אנחנו מדברים עם מושיעת רשת שבאמת יודעת לייצר ויראליות אורגנית, יאמר לזכותה, ולכן היא משקיעה שקלים בודדים כדי לקדם את התכנים שלה. אגב, בהקשר הזה, ראוי להדגיש, עם טוויטר אתה לא מדבר עם הציבור, אתה מדבר בעיקר עם הברנג'ה ושיחת הברזייה הפנימית בין פוליטיקאים ועיתונאים, אבל נוצרה איזה סוג של אמנה, צריך להדגיש את זה, אמנה בלתי כתובה, ודווקא במובן החיובי, בין נבחרי העם לציבור, שנבחר חייב להתקן כל הזמן, שוב, שלי לוקחת את זה יותר למקומות מפתיעים, בהתייחסות לגוגל וכולי, עם חיל האוויר ראינו השבוע, אבל נבחר ציבור שלא מעלה... אבל רגע, סליחה, זה גם, זה הייתה אמירה ערכית, זאת אומרת, נכון שזה היה... לחלוטין. ויראלי בצורה שלא תיאמן. לא, אני אומר את זה לחלוטין, אני אומר, אבל אותה אמנה שמחייבת את הפוליטיקאי להתקן את הציבור במה שהוא עושה, זו אמנה שיש בה מובן מאוד מאוד חיובי, ולא עבדה את זה. אגב, אני לא עושה. חברת הכנסת. אני לא עושה, יאמר לזכותך, אני נהנה לעקוב אחר. נושא מרתק. תודה רבה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', תודה רבה, צוריאל שרון. תודה רבה, לילה טוב.